ברוכים הבאים לעגבנייה קטלנית, הרפתקת אודיו מטורללת ומצחיקה במיוחד. אין צורך לראות, מומלץ להקשיב. האם תצליחו לשרוד את המפגש עם העגבנייה הרצחנית? בואו נגלה. שימו לב, אם זו הפעם הראשונה שאתם משחקים במשחק אודיו, מומלץ ללחוץ רווח פעמיים ואז להגיד 1 כדי לשמוע הסבר קצר. בחרו אפשרות. 1. איך משחקים? 2. על אוזניות. 3. התחל משחק. 4. על המשחק. 5. צרו קשר. 6. יציאה. 3. מתחיל משחק. אתה חוזר הביתה מהעבודה, גמור, שפוך, מפורק נפשית ופיזית. הבוס צעק עליך מול כולם, יונה שלשלה עליך בדיוק כשעברת ליד ספסל רומנטי. עמדת שעתיים בפקקים בשביל לנסוע 12 דקות, ובארוחת הצהריים הצלחת לשפוך קטשופ על החולצה, בזמן שבכלל אכלת טחינה. אתה רעב, רעב מהסוג שגורם לך לחשוב אם אולי אתה כן אוהב קרקר עם נייר כסף. אבל אין לך כוח אמיתי לאכול. אתה רק רוצה להכין סלט קטן, להרגיע את הבטן, ולהתרסק לתוך המיטה כמו גוש אנושי עייף. אתה פותח את המקרר. האור הלבן ששוטף את פניך מגלה אותו, גוש אדום, מבריק, נוצץ, עומד על המדף כאילו מחכה רק לך. העגבנייה, אתה שולף אותה בזהירות, מניח אותה על קרש החיתוך. לוקח נשימה עמוקה, מרים את הסכין. היא תיכנס עכשיו לסלט שלך. ללא דרמה, ללא פוזות. פשוט פרוסות, קצת מלח פלפל, וזהו. אבל ברגע שאתה מנסה לחתוך אותה, משהו לא מרגיש נכון. הסכין מחליקה, העגבנייה בורחת. שוב אתה מנסה, שוב היא חומקת. אתה קופא, העיניים שלך נפערות. אתה לא בטוח אם אתה מדמיין, או שהיא קרצה לך. אתה מנער את הראש, כנראה עייף מדי. מה תעשה עכשיו? 1. נסה יותר חזק. 2. נסה יותר חכם. 2. אתה עוצר לרגע, לוקח נשימה. משהו פה לא הגיוני. אולי אתה סתם עייף. אולי פשוט צריך לחשוב חכם, לא חזק. אתה מחזיק את העגבנייה בשתי ידיים, לוחץ אותה לקרש החיתוך שלא תברח שוב. ביד השנייה אתה מייצב את הסכין בזהירות, מכוון למכה חכמה, מדויקת, חותכת. אתה לוחץ, העגבנייה לא זזה מילימטר. הסכין, כן, מחליקה הצידה, קט. אתה מרגיש צריבה חדה, מביט למטה, והבוהן שלך כבר לא בדיוק איתך. דם משפריץ על קרש החיתוך, אבל לא, זה לא הדם של העגבנייה. היא עדיין שם, שלמה, שלווה, נראית אפילו קצת מרוצה מעצמה. מה תעשה? 1. חבישה דחוף. 2. שים את העגבנייה במיקסר. 2. דם נוטף לכל עבר, אבל בעיקר, אתה עם דם בעיניים. אתה שולף את המיקסר מהארון, נחוש להראות לעגבנייה מכאן הבוס האמיתי. אתה זורק אותה בבוז לתוך הקערה. מילים אחרונות, אתה שואל, מביט בה ברשעות. זה מה שחשבתי. אתה אומר ומפעיל את המכשיר. להבי המיקסר מתחילים להסתובב, אבל ברגע שהם נוגעים בעגבנייה, הם נתקעים. המיקסר משמיע קולות של, מה זה לעזאזל, ואז, בום. זכוכית מתנפצת, חצאי להבים, ומכסה מתעופפים לכל עבר. העגבנייה, גם היא עפה, ופוגעת לך בראש. אתה נופל על הרצפה, מתעלף מהמכה. לא לפני שהראש שלך פוגע בפינת השולחן בדרך למטה. תמיד היית עם ראש פתוח, פיגורטיבית, עכשיו זה גם מילולית. עם אצבע חתוכה, דם נוטף מעשרות חתכים בכל הגוף מחלקי הזכוכית, אתה שוקע לשינה עמוקה. שממנה כבר לא תחזור, תתבייש לך, עגבנייה הביסה אותך, הפסדת, אתה יכול לנסות שוב מההתחלה. אולי הפעם תצליח לחתוך את העגבנייה. ואולי בחיים לא תצליח. יש רק דרך אחת לדעת. 1. התחל מחדש. 2. תפריט ראשי. 3. יציאה. 3.